תלמוד עשר ספירות, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בחלק ט' ז', עמודים א' ת' ת' ק' מ' ז', א' ת' ת' ק' מ' ח'. בסוף השיעור הקודם שאל בעל הסולם שאלה בעמוד א' ת' ת' ק' מ' ו' בטור ב', ואמר כך, אומר, יש כאן קושייה חזקה. כיוון לפי מה שנתבהר שהחדה, צדת ושבירת הכלים הם עניין אחד. אם כך, למה שם? בשבירת הכלים נשברו אפילו הכלים דפנים של הזירנפין, ולא נשתאר כלום. וכאן בחדה, צדת, לא לבד שהכלים דפנים של זו נשתאר וכולם שלמים באצילות. הנקראים וק ונקודה, אלא גם הפרצופים והעולמות דביה נשארו שלמים בקדושתם כמקודם, אלא כשירדו למטה מפרסד האצילות, לתוך המקום דביה. אבל לא נשברו כלל חס ושלום. ויש להבין את זה. אז שתי שאלות הוא שואל. שאלה ראשונה על זירנפין בנוקבה, למה הם לא נשברו, אם בשבירת הכלים הם כן נשברו. אני לא יודע למה זה קשה לו, מכיוון שזירנפין ונוקבה דאצילות יש להם בין תיקונים ששומרים עליהם בעולם אצילות, והקליפות הרי לא נמצאים בעולם אצילות והם לא יורדים מעולם אצילות, אז כתוב כבר לא יגרו חרה. אבל שאלה שנייה, שאלה קשה, אם הם נפלו לביאה כבר למקום שהם היו, שמשם העלו את הכלים שלהם, אז מדוע הם לא נשברו כל העולמות הללו? והפרצופים נשארו בקדושתם לאחר חטא צדת. אלה שתי השאלות. והתשובה היא, כי לדבר זה נעשה תיקון נוסף. נוסף מנקודים בעולם התיקון. מה התיקון הנוסף? הוא נקרא עיבור. למדנו שבעולם אדם קדמון, לפני צמצום בית היה רק גדלות. זאת אומרת, כשפרצוף היה נולד, למשל פרצוף אב נולד מפרצוף סג, מפרצוף גלגלתא, הוא נולד ישר בגדלות. פרצוף סג שנולד מפרצוף אב נולד בגדלות, וכן הלאה. כל הפרצופים נולדים בגדלות. בעולם הנקודים מתחדש עניין הקטנות בגלל צמצום בית. אז הפרצוף נולד, עולם הנקודים נולד בקטנות, ואחר כך עבר לגדלות ונשבר. גדלות לפנים באחור לא נשבר, גדלות לפנים בפנים נשבר. בעולם הצילות נוסף עוד משהו, שגם עיבור, עיבור קטנות וגדלות. למענו עד העיבור, לצורך וק, שהווק יהיו מאוחדים, ויקבלו גם את בית התיקונים, שהפרצוף יצא בצמצום בית עם תיקונים, של חיזוק הפרסה, וגניזו דאבא ואמא. אז הוא אומר, התשובה היא לשתי השאלות הקודמות, שנעשה תיקון שנקרא עיבור בעולם הצילות. שעל ידי עיבור, כל פרצוף בבטן אמו, נעשה תיקון, קווים בהם, בווק, ונקשרים יחד על ידי האורות דה בפים. עד שלא יהיה בכלים דפנים שבהם שום קלקול לעולם, על ידי מעשה התחתונים. למה? אהבת חברים. ברגע שהם מאוחדים באהבת חברים, אז זירנפין לא מפורדים, אז אי אפשר לפגום בהם. וזה התיקון של עולם הצילות, של עיבור של עולם הצילות, הוא תיקון של הזירנפין, שלא כל אחד יבוא ויאמר, אני אמלוך. כי הגאווה הזאת לומר, אני אמלוך, היא גורמת לפירוד ולשבירה. וזהו הנקרא עיבור א', שפירושו תיקון הכלים דפנים דכל פרצוף, והוא נבחן תמיד לעצמותו של הפרצוף די הספקתו, דהיינו שמסתפק במועט, פירוש על דרך העבודה, גם אם יש לו מעט יכול לעבוד את האלה. שהוא רוד דבק בכלים דחבד חגת עד החזה,
והוא נקרא אבק ונקודה. זה עיבור א', ויש גם עיבור ב', שהוא לצורך מוכן דגר. אומנם, זה רק תוספת. הם אינם עיקרים בפרצוף, אלא עולים ויורדים לפי מעשי התחתונים. כמו שנדבר שם באורך, אם הם מעלים מן וביקוש, אז הם מקבלים את הכלים לגדלות. אם לא, לא מקבלים. ועיבור א', חוזר לדבר על העיבור הראשון, נעשה תמיד על ידי העליון. למה? כי התחתון עדיין לא קיים. איך זה קורה? החב דעליון, שבקטנות היו נפולים בתחתון, כשהעליון מעלה את החב שלו, אז הוא מעלה גם את הגלגל את הביניים של התחתון, את הרשימות, מעבר אותם, ומוליד אותו, את הפרצוף עם הגלגל את הביניים. כי החב דעליון מתקנים את הגלגל, את הגלגל את הביניים לתחתון. כמובן שזה לשון כללית, החפ לבד לא מתקנים, אלא הפרצוף העליון מתקן. כי אין אז שום מציאות אל התחתון שיוכל לעזור לעצמו. למה? כי העיבור א' מתחיל לברר, הוא להוציא אותו מן הקליפות. ואין אסיר מוציא את עצמו מבית האסורים. ואם הוא אסיר לגמרי, אין לו אפילו קטנות מצד הקדושה, אז הוא לא יכול לבוא לבקש גדלות. אין מי שיבקש. זה הוא אומר, אין שם שום מציאות אל התחתון שיוכל לעזור לעצמו. כי העיבור א' מתחיל לברר, הוא להוציא אותו מן הקליפות, משל כן עיבור הבן. הוא על ידי עליית מן של התחתון עצמו, יש לו כבר גלגלת בעיניים. כי הוא עולה למן אל העליון שלו, ועל המן שאלה יוצאים לו שם המוחים. אז עד פה מה אמרנו? שני דברים עיקריים. דבר אחד, שמה זה עיבור א', תיקון הכלים דפנים, כדי שלא יערה בהם שבירה. מה התיקון? שהם נקשרים יחד. שזה נקרא תיקון של תיקון קווים או חפץ חסד של וק של אותה מדרגה. נקודה שנייה שלמדנו, שעיבור א' נעשה על ידי, על ידי העליון, תחתון בכלל לא מתערב בזה כי הוא לא קיים, ועיבור ב' נעשה על ידי העליון. אומר, וזה כל ההפרש, משבירת הכלים להפגם דעת צדת, כי שם, בזד הנקודים, שום תיקון קווים לא היה בהם, בזד, אלא שיצאו פרודות בקו אחד, זה תחת זה. ולכן נשברו שם גם הכלים לפנים. עכשיו נספר החידושי הרים שכשהוא היה ילד, אז הרבי לימד אותו בחיידר. והוא לימד אותו לקרוא. אמר לו, ראה שתי נקודות בספר תורה. ואמר לו, כשאתה רואה את השתי נקודות, תקרא שם השם. כך כתוב בספר תורה. כשהגיעו לסוף פסוק וראה שתי נקודות, קרא שם השם. אמר לו, לא. אמר לו, אבל הרב אמר, שתי נקודות זה שם השם. אמר לו, אני אתן לך סימן. כשהם עומדים זה לצד זה, אז זה שם השם. שעומדים זה למעלה מזה, או זה למטה מזה, אז זה סוף פסוק. מה חידושי הרים? אני הבנתי. שאם חברים עומדים זה לצד זה, אז זה שם השם. אבל אם עומדים זה למעלה מזה, זה סוף פסוק. זה מה שקרה בשבירת הכלים. מה עומדים זה למעלה מזה? כל אחד מתגאה אני אמלוך. כל אחד חושב את עצמו ליותר. צריכים ללכת כתף אל כתף. צריכים ללכת יחד באהבת חברים. שכל כלל ישראל שווים. זה אומר התיקון המיוחד שנעשה בעולם הצילות.
שלא היה בעולם הניקודים. לפיכך, לפי שהיה תיקון מיוחד של עיבור א' בעולם הצילות ומטה, שכל פרצוף נקבע קטנות בזמן העיבור עוד, שהכלים דפנים מתוקנים בתיקון קווים. בניקודים לא היה זה. לא היה עיבור שיתקן אותם, כי אמרנו שהם יצאו ישר בקטנות, הם יצאו בפירוד. לפיכך, היות ועליהם כזה תיקון של העיבור, לא שלט הפגם דה צדד בכל מה שיצא בג' עולמות ביה מבחינת עיבור א'. אז עיבור א', אז עיבור א' היא התחבולה ששומרת על הכלי כאשר מגיע לגדלות, מבחינת אמונה, מבחינת ודאי. זאת אומרת שיש לו איזשהו ודאי שעליו הוא שומר, וזה מה ששומר עליו. לא נותנים לו לגעת בזה. דיין מבחינת הקטנות שיצא מבחינה הראשונה. שכתב הרב כאן, כמו שהכלים דפנים נשארו שלמים בזון דה צילות. שם וג ונקודה. כן נשארו גם כן. וג ונקודה. כן נשארו גם כן. הכלים דפנים בעולמות ביה. למה? מכיוון שגם הם יצאו דרך חיבור. שהם הכלים דרך חב"ד חגת שבהם עד החזה. שיצאו מבחינה ראשונה לעת לדעת נשמת אדם הראשון. אז מה הפטנט? מאוד פשוט. לעשות עיבור ולעשות בעיבור את התיקונים. ואז התיקונים האלה שומרים על מצב הקטנות. אומנם, לא יכולו להישאר באצילות כמו שהיו קודם אחת. כי מקודם היה פירוד גמור בין הקדושה לקליפות. ואף על פי שהפסד האצילות לא נתבטלה. אם כל זה לא היה בה, מבחינת היתתה כלום. למה? כי היתתה נגניזה ברדה. ורק מלכות דאימא היא ששלטה. ויש לומר שמלכות לצמצום א', מצד הסיום כן שולטת, רק מבחינת הזיווג אינה שולטת. והיא שנגניזה ברדלה. הסיום שבה מפסיק את אור החוכמה מלרד למתחת לפרסה. זאת אומרת שמתחת לפרסה אי אפשר לקבל את אור החוכמה. אלא מבחינת מלכות דאימא, מזה היו בלויים הפרצופים. ועל דרך זה, נקודת הסיום דביעה, שהיה אז בששת הראשונות די יצירה בהחזה. לא היה בה מבחינת היתתה כלום, אלא מבחינת מלכות דאימא. כנ"ל, שכל למד בית המלכויות, אשר השלימו לשח ניצוצין, היו כולם מאימא, אין שם. זאת אומרת שאחד התיקונים שנעשו בעיבור, זה בא לא ונדה הבא. הוריד את לב האבן, ונתקבלה על ידי האודם דימה, מלכות חדשה. איזה מלכות, איזה רצונות, של מלכות שהתקללה בבינה. ולפיכך, הייתה הבריאה יכולה להלביש לזירן בדעת צילות, ודלת ראשונות של היצירה יכולה להלביש את הנוק בדעת צילות. כי קומת ורק, שבהם קיבלו מאימא, בהתלבשות הנוק ודה הצילות, ועל כן הלבישו לזון דה הצילות. זאת אומרת, למה הם בכלל יכלו בריאה ויצירה להלביש לזון דה הצילות? כי הם יצאו בעיבור, והם יצאו מתוקנים. ועכשיו כן אחר החדה צדת, שהנחש הטיל זוהמה, דיינו סיגים דה צמצום א', בחווה העליונה, שפירושו שנתערבה, מבחינת המלכות דה חלל הפנוי, תוך המלכות דה נוקווה שהייתה מאימא. זאת אומרת שנתערבה מלכות מצד הזיווג, שהייתה ממלכות דאימה, היא מלכות דצמצומלת מצד הזיווג. והיא נקראת זוהמת הנחש. זאת אומרת שמעורב כבר רצון לקבל לעצמו, רצון לקבל של צמצום א'. שבצמצום ב' הופך להיות רצון לקבל לעצמו הרצון של צמצום א', כי אפשר לקבל בעלמת להשפיע. הנה גרם זה לעליית היתתה בנקווה עיניים. כשהמלכות התערבה.
דיינו, ויתור על הזיווג די גדלות. שזה נקרא שמלכות חזרה לנקבי עיניי. למה? כי נתערבו עם מלכות לזיווג די צמצום א', ועל זה אסור לקבל בקדושה, לכן חזרו למצב הקטנות, ולא נשארו במצב הגדלות. אז כל הפרצופים ירדו שוב למדרגה שמתחתם, עד שאחב די גופה די זון. שם תניד די זירנפין, וכל תתח תנות די נוקבה, ירדו שוב למקום ביה. והנה בהכרח שכל גימל העולמות די ביה, ירדו עמהם לתחת הפרסה די הצילות. העולמות די ביה, שהיו כבר בהצילות, והיות וגם זון ירדו, על כן הם ירדו, אף למטה, מתחת למקום שהיו בזמן לדעת אדם הראשון. שהרי אז הזון היו מבחינת הצילות בחלב אבימה, והחב שלהם במקום הצילות. דהיינו, אם נסתכל על הציור, אז בית לדעת אדם הראשון, בריאה ויצירה, היו כבר למעלה מפרסה. ובעלייה בית בין הארבעים, כל העולמות היו למעלה מפרסה. וכשהם ירדו, הם לא ירדו למצב של לדעת אדם הראשון. הם ירדו למצב של מה שהיה בשבירת הכלים, או בעולם הניקודים, שמקום בריאה נהיה למטה מפרסה. למה? כי הוא מלביש על זירן בן ונוקווה. וזירן בן ונוקווה ירדו למקומם של וק ונקודה, כמו שהיו בתחילה. אז אם כך, לא היה שם כבר מקום לבריאה יצירה ועשייה, והם נפלו למטה מפרסה. זאת אומרת שהחטא גרם להם לירידה יותר גדולה ממה שהיו, כי החטא גרם גם לזירן פין ונוקווה לרדת למצב הקטנות. למה הם לא נשברו? כיוון ששלם שמירה. למה בריאה יצירה ועשייה לא נשברו? כי גם עליהם יש שמירה. איזה שמירה? שהם יצאו בדרך של עיבור. אז הבק שלהם נשמר. כי כל ביה הם מבחינת נהיד דזירנפין, ותתחתונות דנוקווה. אז אם הנהיד דזירנפין ותתחתונות דנוקווה ירדו לבריאה יצירה ועשייה, אז גם ביה, זה קדושה, ירדו לשם. ולכן חבת חגת דה ביה. שם הכלים דה פנים שלהם נתלבשו בחבת חגת, דה מקום ביה. והכלים דה אחוריים שלהם, שהם דלת תחתונות דיצירה ועשר ספירות ועשייה שלהם, הם ירדו לדלת ספירות וקליפות. אז איך מחלקים את העולם, את בריאה, יצירה ועשייה? בריאה זה חב"ד. ו"ו ראשונות זה יצירה, זה חגת. נהי ודלת, נהי זה יצירה, או דלת תחתונות זה יצירה, שהם נקראים נהי. עוד פעם, מחלקים חב"ד חגת נהי. חב"ד זה בריאה, חגת זה ו"ו ראשונות זה יצירה. נהי זה דלת תחתונות זה יצירה ומלכות. שזה בחינת עשייה. אז הם ירדו ליהודה לספירות של הקליפות. דיינו למחזור למטה, זה מקום ביה. ואף על פי שיהודה לתספירות זה ביה, הם כלים נבררים ממן דאימה. ואין בהם מבחינת מלכות החלל הפנוי כלום, כי הם יצאו בקדושה העולמות. כבר נתקנו בעיבור על ידי אורות אימא ונשאלת שאלה, אם הם תוקנו בבחינת חפץ חסד, אז למה שירדו? אז אומר, הוא כבר נתקנו בעיבור על ידי אורות אימא באופן שאין עוד בהם אחיזה כלשהו אל הקליפות כנל. עברנו לעמוד א' ת' ת' ק' מ' ח'. עם כל זה, כיוון שאלו יודע לתספירות די קליפה, קיבלו לתוכם תערובות גם עם מלכות די אימה, על ידי כולו אחורן די מוכן אילאין שנפלו לתוכם, על כן השתבט צורתם למלכות די אימה. והשיגו כוח להלביש אלו יודע לתספירות של ביעד הקדושה. ועל כן, בריאה יצירה, עד החזה, שם כולם כלים די פנים, היה להם כוח להישאר למעלה, מיודע לתספירות די קליפות. אבל דל לתחתונות די יצירה, ועשר ספירות די עשייה די קדושה, שהם כלים די אחוריים, ירדו ונתלבשו בקליפות. מה אומר? אומר כך, אם אני מסתכל על בריאה יצירה ועשייה כפרצוף שלם, אז גם בהם יש כלים די קטנות וכלים די גדנות.
שהכלים דגדלות הם נקראים, הכלים דגדלות נקראים אחוריים, הכלים דקטנות נקראים פנים. חבת חגת עד החזה נקרא כלים דפנים, ומי חזה במטה נקרא כלים דאחוריים. אז אם אנחנו לוקחים רק את בריאה, יצירה ועשייה, אז בריאה אז אם ניקח, בואו נראה בציור קטן, אם למשל נצייר רק את בריאה, יצירה ועשייה, אז יש לנו זה פרצוף ביאה שהוא מחולק בריאה, יצירה ועשייה. אז בריאה זה כנגד חב"ד, יצירה עד החזה, כנגד חגת, בחזה עד סיום רגלין, שזה דלת תחתונות ליצירה ויהיו צפירות לעשייה, כל זה בחינת נהי. אז חבת חגת, כשיש לי רק כלים דחבת חגת, אז במצב הקטנות אז האור מתפשט עד הכלים דחבד. במצב גדלות, כמובן שהמדרגה מתפשטת עד הסיום. עד מה שמייחד את הגדלות, כשיש לנו גם את הכלים הללו, של דלת תחתונות די יצירה ועשר ספירות די עשייה. אז הכלים האלה נקראים אחוריים, הכלים האלה נקראים פנים. תם הופכיות כלים ואורות, כשיש לי רק את הכלים דפנים, אז יש לנו רק אורות דקטנות. כשיש לי גם את הכלים דגדלות, אז יש אורות דגדלות. כשיש לי גם את הכלים דאחוריים. זאת אומרת, בעת שהיה שבירה, אז הכלים דפנים נשארו. זאת אומרת, חבת חגת נשארו. והדלת תחתונות יצירה וצפירות עשייה לא יכלו להישאר בקדושה. ונפלו למקום הקליפות. דיינו, הם נפלו למקום של המדור הקבע של הקליפות. אבל כלים דפנים יכלו להישאר. לכן הם נפלו עד המקום של מדור הקבע של הקליפות ולא נפלו למתחת לזה. זה מה שאומר פה. וזה אמרו אמת הוא שהעשייה בעצמה קדושה גמורה היא, אלא שירדה אל מקום הקליפות, דיינו כמבואר. אשר העשייה בעצמה היא כולה מבחינת מאן דאמא, ותיקון קווים דיבור א' באופן שאין בה שום אחיזה אל הקליפות. שום אחיזה משהו אל הקליפות. בחבת חגת, הפרטים שלה כפי התיקון הכללי. אין לה אחיזה בחבת חגת. אלא שירדה למקום הקליפ... דיינו כמבואר אשר העשייה בעצמה היא כולה מבחינת מנדים ובתיקון קווים דיבור א' באופן שאין בה שום אחיזה משהו לקליפות, אלא שירדה למקום הקליפות, והיינו משום שהקליפות השיגו כוח להלביש אותם או להשתוות להם כדוגמת קוף בפני אדם, שזה גורם פגם גדול אל המקבלים מעשר ספירות דעשייה דקדושה. אז מה השיגו הקליפות? איזה כוח? כוח של קוף, כוח של הדמיה, כאילו הם בני אדם. שזה גורם פגם, זה אותה קוף שיורדת ורגלה יורדות מוות. שזה גורם פגם גדול אל המקבלים, מעשר ספירות דעשייה דקדושה. כי הם מוכרחים לקבל שפעם דרך הקליפות, המלבישים אותם. ונמצא מתערב שפעם שמקבלים תוך הכוחות של הקליפות ונעשה טוב ורע. וצריכים זהירות יתרה להפריד הרע ולקבל רק הטוב. וזה סוד העירוב דקדושה בקליפה, הנאמר בעולם עשייה, ששם צריך בירורים, ואי אפשר לקבל מה שיש בעולם עשייה באופן רגיל, וצריך בירור הטוב מהרע.
ואבי. אז למדנו פה באות הארוכה הזאת באופן מאוד מאוד ברור מה קרה בחטא האדם הראשון, שהחטא הזה גרם למעין שבירה חזרה וירידת העולמות למקום עוד יותר גרוע ממה שהיו בעת לידת האדם הראשון. קלקל בעולמות יותר ממה שהיה קודם. זה אמרנו, הוא רצה לתקן, אבל הוא רצה לקבל גדלות טרם זמנה. אכלו פגה, אכל אותו בוסר. נראה עוד צד יבב למעלה, עד צד יתת, ואז נלמד צד יתת למטה. גם זה סותם איסור יציאת חוץ לתחום ברגליו. אנחנו עוזרים טיפה אחורה. מה זה שאסור היה לו לצאת חוץ לתחום? אפילו שלא על ידי מסע. אלא האדם בעצמו ברגליו, והוא כדי שלא יוציא רגליו שהם ארבע אחרונות היצירה. שזה ד' תחתונות מתוך חוו ראשונות, ב' ראשונות מבחינת ב' ביה תחורה. אז הוא היה צריך שלא להוציא רגליו. את ארבע אחרונות היצירה, עולם הזכר, אל מקום הקליפות שהם עומדים מחוץ אל תחום שבת. כלל. כמו שאנחנו רואים פה בציור, שהרגליו של אדם הראשון, שזיבב תחתונות דעשייה, שחילקנו אותם, בית בחינות ראשונות מתוך עבר, הם בית בית חורה, ודלת תחתונות הם בחינת רגלין, והרגלין האלה, אסור להוציא אותם למטה, למדור הקבע של הקליפות, לכן אסור לרדת למעלה, למטה מחזד היצירה. כי 14 ספירות הם מקום, הם מקומם של הקליפות. וכל שאר מקום העליון מחזד היצירה ולמעלה, מחזד היצירה ולמעלה, נקרא תחום שבת. כנ"ל באורך בארתר. דיינו, כל המקום הזה של עולם אסיה, הוא נקרא תחום שבת. איך? יש את יבורה של עיר, של זבב תחתונות יצירה שנמצאים במקום של וב ראשונות דיבוריה של התא, ודלת ראשונות דעשייה ובב תחתונות דעשייה שנמצאים בדלת תחתונות דיבוריה ובב ראשונות דיצירה הם מבחינת 2,000 אמה. אז יבורה של עיר ו-2,000 אמה מגיעים עד מקום חזה דיצירה, שעד לכאן תחום שבת. מתחת לזה אסור לרדת. ולכן, צד יזן. כוונתנו ביום השבת להעלות העולמות אל מקומם האמיתי כבראשונה, ולא להורידם למטה, חוץ לתחום שבת. זה סוד, רחצתי את רגליי. דהיינו, תיארתי אותם. זה נקרא רחצתי את רגליי. ויש לומר שרגליים הם גם לשון זיווג. ויש לומר, יתרה, מרחצתי גם קידשתי, בבחינת הכנסת רגליו של אדם הראשון, בבין הארבעים לתוך הצילות שהוא קודש. אז אם הוא מרחצתי רגליי, שמתי אותם למעלה ממדור הקליפות. אם אומר, גם קידשתי רגליי, אם רגליו של אדם הראשון עלו למעלה עומדים למעלה מחזה דיצירה, זה נקרא רחיצה. אם הם עומדים גם בתוך עולם עשייה, שכל אדם הראשון נכנס לתוך עולם עשייה אצילות, אז זה כבר קודש. ופה הוא חושב שהוא כבר קידש רגליו. הוא בא למקום קודש, הוא עוד לא קידש רגליו לגמרי, אבל הוא חושב שהוא כבר קידש רגליו, ועל זה חטא. בין הארבעים נכנסו גם רגליו. הוא אומר, רחצתי רגליי, הכחה תנפם בבחינת אומה, שהיא הפוכה מטהרה. יש לומר שבחינת למטה מפרסה הוא טהרה, ותוך הצילות הוא קדושה. ובתוך הצילות מקום זון, הוא טהרה, והחל אבא ואמא הוא קדושה. זאת אומרת, בתוך החל אבא ואמא יש קדושה. הזון שעולים להחל אבא ואמא מצד הצילות היא קדושה. עולמות בריאה יצירה ועשייה כשעולים עד למעלה מחזה יצירה זה טהרה. לכן הוא נולד טהור אדם הראשון, אבל עוד לא קדוש.
כשהוא עולה לתוך עולם הצילות, הוא נכנס למקום קדושה. ועל כן, אומר, אין לצאת משבת מחוץ לתחום, כי הוא יוצא אל מקום הקליפות. מקום הקליפות זה מדור הקבע של הקליפות שהוא מחזה בלמטה די יצירה. במקום ששם עומדת העשייה. העשייה, וככל הנראה, גם דלת תחתונות די יצירה הם בכלל עשייה. בימי החול. אתה, אחר חטאו של אדם הראשון, וכמובן אצלנו במשנת הקטע, יוצא בקו שלו, וגם בתיקונים, לעיל, דף קוף זין עמוד א', אפשר לראות את זה בחלק י' א', באות למד ו', שם דיברנו על קטע יוצא בקו שלו, שמותר לו לצאת למקום הזה. שזה נקרא חבדליה, הרחבנו שם במקום. והנה, עוד צד אחד, והנה, כל ירידת העולמות במדרגה הזאת הוא בימי החול. אבל בערב שבת מתחילים לעלות. וכן הם הולכים ועולים מדרגה אחר מדרגה עד מנחת לשבת. כמובן אצלנו במקומו. ואומנם הדבר בקיצור הוא, כי מסוף שעה חמישית של יום השישי מתחילים העולמות עלייה אחר עלייה. למה דווקא שעה חמישית? כי שעה חמישית זה נקרא מבחינת הוד. כי כל שעה ביום השישי הוא כנגד אחד הימים וכאחד הספירות. שעה ראשונה כנגד יום א' שזה חסד, שעה שנייה כנגד יום ב' שזה גבורה, שעה שלישית כנגד תפארת שזה יום ג', שעה רביעית כנגד יום ד' שזה נצח, שעה חמישית כנגד יום ה' שזה הוד, היות והוד זה מלכות דחסדים, מלכות דזעיר אנפין. לכן היום הזה בסוף השעה הזאת גמר את כל בחינת החסדים. מה שאחר כך צריך לקבל על היסוד בשעה השישית זה כבר כולל, זה כבר כל. זה לא המדרגה של זעיר אנפין. הוא גמר את המדרגה של זעיר אנפין. לכן מסוף השעה החמישית מתחילים העולמות עלייה אחר עלייה. עד שנמצאים בחזרה תפילת מוסף ביום שבת, העולמות הם במצב שהיו בעת שדיברה אדם הראשון שהוא מבחינה הראשונה. זה היה נהיות ספירות דבריאה. במקום זעיר אנפין דה צילות. ודלת תחתונות די יצירה. במקום מלכות די הצילות. ודלת עליונות די יצירה, במקום מלכות והצילות. ודלת תחתונות די יצירה במקום ודלת ראשונות די בריאה. ודלת ראשונות די עשייה במקום דלת תחתונות די בריאה. ודלת תחתונות די עשייה. במקום ודלת ראשונות די יצירה. זה אומר, כמו שנברא אדם הראשון, משלושה בחינות הנ"ל. אשר שישה תחתונות די עשייה במקום שישה ראשונות די יצירה בימי החול. ונמצאים 14 ספירות אחרונות שהן 4 אחרונות די יצירה ו10 ספירות די עשייה, פנויים וריקנים. פנויים הכוונה מפנימיות העולמות, והחיצוניות נשארת במקומה. עוד צעד יתת, ודע. כי כן העניין בתפילת מנחה של ימים טובים, כמבואר. זה קצת קשה. שהרי ימים טובים הם מבחינת מוחין לנשמה. ביום השבת הוא מבחינת מוחין דה חוכמה, אז למה הוא משווה ביניהם שזה אותו דבר? כמובן אצלנו כתפילת מוסף דה שבת ותפילת מנחה דה יום טוב שווין הן, רק מצד המקום באצילות ולא מצד הבניין. ונמצא כי מה שהיה נעשה אז כשנברא אדם שהיה קודם חצי יום השישי נעשה אתה בתפילת מוסף זה שבת. ולא עוד אלא שאתה בתפילת המוסף נעשה על ידי מעשה התחתונים בתפילתם. אבל אז היה עולים המעלם אותה עלייה כנעל. בלתי מעשה התחתונים. גם לא היה תחתונים, אבל לא היה צריך את מעשה התחתונים בשביל זה. כי הרי עדיין לא היה נברא אדם. אז לא היה מי שיעלה אותם. אז הם עלו לבד. אבל היום כשיש כבר אדם שחטא, הם לא עולים לבד. זה תלוי באדם. כי ברגע שנברא אדם, שהוא פנימיות העולמות, ונלמד את זה עוד מעט, אז הוא אחראי לעליית עולמות. כי הרי עדיין לא היה נברא אדם, ולא עוד, אלא שאז היו עולים שתי בחינות. פנימיות וחיצוניות העולמות לגמרי. מהו חיצוניות? שעולה, שהרי למדנו שהחיצוניות לא עולה. שלומר שהאורה בכללי עלה
אך לא בחינת נקודות. זה שג שהם חיצוניות העולמות. אבל אתה במוסף שבת אינו עולה רק פנימיות העולמות, בלבד, אבל חיצוניות העולמות נשארה במקומו, ואין להם עלייה כלל אפילו בשבת. כי אם גם החיצוניות היה עולה, היינו רואים בעינינו עליית העולמות יכולים ממה שהיו בחול. אבל עליית פנימיות העולמות אינו ניכר ונראה לעין, אף על פי שעולה. מי שרואה פנימיות יכול לראות. וזכור זה, ואין משאר הכוונות בדרוס סדר חילוק תפילת שחריד עם החול, כי שם נתבהר גם כן הדרושים האלו. נראה למטה עוד צדיתת. בתפילת המוסף נעשה על ידי מעשה התחתונים בתפילתם, אבל אז היו עולים מעליהם וכו'. זה המובא מלמעלה, מסביר בעל הסולם זה צוקל. דיינו כמבואר. בדיבור הסמוך, אשר בעיבור א', התחתון עולה ומתברר על ידי העליון. דיינו בית שהעליון מברר אחב שלו. עוד פעם, בעיבור א', התחתון עולה, הוא מתברר על ידי העליון. דיינו, בית שהעליון מברר אחב שלו, כי אחב די עליון דבוקים תמיד בגלגל תווי עיניים לתחתון, בסוד אחים בחורים, ועל כן מתקנים יחד. וזה שכתוב, כי הרי עדיין לא היה נברא אדם. כי בעיבור א', היו עדיין נרן די אדם ומונחים ומורבים בקליפות, ולא היה לו שום מציאות בקדושה. ואם כך, איך אפשר שיעלה בעצמו בבחינת מן? כמו שמבאר ליל, אמנם בעיבור ב', לצורך מוכין די גדלות, כבר היה יכול האדם עצמו לעלות בסוד מן אל העליון שלו, כי כבר יש לו על כל פנים בחינת דבק, יכול לעלות מעצמו. וזה מסביר מספר דברים שנראה בהמשך, אבל לפחות אנחנו מבינים למה עיבור א' היה חייב לעשות על ידי האדם הראשון, על ידי העליונים, ולא על ידי האדם הראשון. הוא אומר, כי לא היה אדם, עוד לא נברא אדם. וזו גם הסיבה שהנפילה אחר כך מוציאה את כל העולמות שהיו לפני כן ממצבם, נשארים בקדושה, אבל לא נופלים לגמרי לקליפות. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. למה בשבירת הכלים נשברו אפילו הכלים דפנים של הזירנפין? וכאן בחטא דעת צדת לא נשברו. שאלה שנייה. מדוע לאחר החטא הפרצופים והעולמות הדביה נשארו בשלמותם, לא בשלמותם, נשארו שלמים בקדושתם כמקודם. לא בשלמותם, אלא שלמים בקדושתם, כן? כמקודם. אלא שירדו למטה מפרסד האצילות. אבל לא נשברו. שאלה שלישית, מה ההבדל העקרוני בין עיבור א' לעיבור ב', וכיצד זה משליך על ירידת הפרצופים והעולמות בית החטא? מהי, שאלה רביעית, מהי הזוהמה שהטיל הנחש בחווה העליונה? שגרם לחטא ועד היום גורם למוות. שאלה חמישית, כיצד נעשו הקליפות כקוף בפני אדם? אלו בחינות מאפשרות להם כך להידמות לאדם. עד כאן היום, תודה רבה.